שלום, ברוכים הבאים לאתר הכל קורה. הכל קורה הוא מרכז לפסיכודרמה, תיאטרון ומדרש, שאותו אני מנהלת, לי קוראים זיוה ברכה גדרון. הכל קורה נכתב בהכל בקוף וקורה בהי. כשבעצם המטרה היא להגיד שכשאדם משמיע את הקול שלו, אז משהו יקרה. אנחנו חיים בעולם שאנחנו מבקשים להשמיע את קולנו, גם אם אנחנו שתקנים גדולים, יש לנו איזה קול, ואני הייתי רוצה שאנחנו גם נשמיע אותו כאן, באתר הזה, וגם בכלל. וכשמשמיעים את הקול הזה, משהו מתרחש. אז אם משהו קטן מתרחש בלב, לפעמים אפילו איזה פעימת לב קטנה, כבר יצאנו ושכרנו בידינו. ואם משהו מתרחש גם בלבכם, אתם הצופים, אני נורא נורא אשמח לשמוע איזושהי תגובה שלכם על מה שאנחנו נביא לכאן. כמו שאתם יודעים, יש הרבה פרשות שבוע והרבה דברים מעניינים שקורים באינטרנט, אבל מה שאנחנו נביא לכאן באתר שלנו, זה בעצם איזשהו ניסיון להתעסק במערכות יחסים. זה מה שמעניין אותנו. מערכות יחסים של האדם עם עצמו, היחסים של האדם עם הבורא, והיחסים של האדם עם האחר. אני מאמינה שאיזושהי התבוננות בתוך מערכות יחסים מגדיל את החומרים שאני קוראת להם, חומרים של תקווה בעולם הזה. וזאת מטרתנו. אז נתחיל מפרק א', בראשית פרק א', הספר הפותח, המילה והספר הפותחים את התורה. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ויאמר אלוהים, יהי אור ויהי אור. על הפתיח הזה רציתי, שאלתי את עצמי, מה באמת רצה אלוהים כשהוא בורא את העולם. מתברר שיש מדרש שמספר לנו משהו מאוד מעניין. הוא מספר לנו המדרש שכשלפני שברא אלוהים את האדם, ואכן באמת בתורה כתוב נעשה אדם. איך נעשה אדם? אלוהים לא עושה בעצמו, עם מי הוא מתייעץ? מתברר שיש מדרש שמספר שלפני בריאת העולם, הקדוש ברוך הוא התייעץ עם מלאכיו, מלאכי המרום, בעיקר עם מלאך האמת ומלאך השלום. מלאך האמת ומלאך השלום התנגדו, התנגדות חריפה לבריאת העולם. מלאך האמת אמר לאלוהים, בחייך אלוהים, מה פתאום לברוא עולם? תסתכל על בני אדם, הם כל הזמן ישקרו, הם פשוט לא מסוגלים לומר אמת. מלאך השלום אמר לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, או בשפתי שלי, בחייך, מה אתה בורא עולם? מה, אתה יודע שהם כל הזמן יריבו, הם כל הזמן התקוטטו. אם הם לא התקוטטו בפנים, הם יהיו מסוכסכים פנימה. אז למה? למה לברוא עולם אם לא יהיה שלום? ואנחנו שני המלאכים החשובים שלך. אתה נחשב האמת והשלום. חשבתי לעצמי, יאללה, איך אלוהים התלבט? אם היו לו שניים כאלה לידו, והוא גם נורא אוהב את המלאכים. זה גם החבר'ה שלו למעלה, וזה עוד לפני שהוא ברא את העולם, עוד לא היו לו פאן גרופ, צ'יר גרופ, כל מיני כאלה שממש אפשר להגיד אליהם שהם מעריציו. היו לו מלאכים, הם העריצו אותו. קיצור, אלוהים יוצא להרפתקה. ומי שמעניין אותי כאן, זה הוא, האלוהים הזה. בשביל מה הוא צריך את ההרפתקה הזאת של בריאת העולם? ביודעו ידיעה כמעט מוחלטת שיהיה קשה לו לאדם הזה להיות אמיתי. בטח עם עצמו ואפילו לא עם האלוהים. עוד יותר יהיה לו קשה לאדם הזה לעשות שלום. הרבה מאוד, מאוד יהיה לו קשה לעשות שלום. אז בשביל מה להתאמץ כל כך? ובאמת אנחנו רואים בהמשך בפרשת נוח, אחד הפסוקים היפהפיים, והתעצב אלוהים אל ליבו. איך אלוהים עצוב אל ליבו? מה, הוא לא ידע את זה קודם? איך הוא מתעצב שהאדם הזה מחריב את הפנטזיה של, שלו עצמו על זה שאפשר לברוא אדם ואפשר לברוא עולם, וזה יכול להיות מקסים, וזה יכול להיות נפלא. והוא ימשיך את הבריאה. כי אחרי בראשית, מי שאמור להמשיך לברוא ולחדש את העולם הזה, זה אנחנו. אנחנו קיבלנו כאן תפקיד. אני חושבת שגדולתו של הקדוש ברוך הוא נגלית בעיניי יותר ויותר, כשבאמת הוא מבין שאלה יהיו היחסים בינו ובין האדם עד הסוף. אני
מקווה שעד הסוף הטוב, כי אנחנו עדיין לא באחרית הימים, אבל עד הסוף, האדם ואלוהים יהיו ביחסים של גילוי והסתר. יהיו רגעים שאדם יהיה מאוד אמיתי, מה שקוראים היום נורא אותנטי. ויהיו רגעים שהוא פשוט לא יכול לחיות את מלוא האותנטיות הזו. לפעמים האלוהים יסלח לו על זה שהוא לא יכול לחיות את מלוא האותנטיות, כי אי אפשר. כי לפעמים צריך להעלים עין, לוותר, להחליק, להסתכל מזווית אחרת, ולא מול אמת מוחלטת טוטלית אחת. ולפעמים אלוהים לא יוותר לאדם וממש לא יסלח לו על זה שהוא לא היה אמיתי. אני חושבת שהקדוש ברוך הוא אבל מסמן לנו שהוא מוכן לסלוח לנו אם לא נהיה אמיתיים לגמרי, אם נצליח להושיט יד לשלום, אם זה החוצה ואם זה בתוכנו. כי מי שנמצא כאן במבחן זה היחסים שלנו. היחסים שלנו עם מה שנקרא האחר, מה שלוינס קורא האחר. כל זמן שהקדוש ברוך הוא ברא גם את האדם וגם את האישה, הוא בעצם רומז לנו שהמבחן הגדול שלנו זה איך אנחנו חיים כשלצידנו עוד אדם. עוד אדם, עוד גבר, עוד אישה, עוד ילד, עוד עם אחר. זה אתגר גדול, לא?